שלום, אני ראובן לרנר, וכאן זה הלוח הלבן של קריקטור, והפעם אני אדבר על מרב ורובי און ריילס. רובי און ריילס, למי שלא שמע, זה פריימוורק, זה מערכת, בעצם סט של ספריות שכל מפתח בווב יוכל לנצל כדי לפתח אפליקציות בווב, במיוחד אפליקציות בשפה רובי. רובי און ריילס, שפה רובי, או ריילס, או כזו בדיחה שעשו מג'אווה סטראט. חשבו שאם כבר מדובר בכלי תחבורה, אז נדבר על מסעיות במקום, על הרכבות במקום מסעיות. ורובי און ריילס ב3-4 שנים האחרונות הפכה להיות הלהיט של פיתוח בווב. יש המון המון אנשים שמשתמשים בה. ורובי און ריילס ידוע כ-opinionated software, תוכנה עם דעה, דעה קדומה, שכשאנחנו מורידים את ריילס, וזה כמובן ב-open source, בקוד פתוח, שלא צריכים לשלם עבורו, אני מוריד את רובי און ריילס ואני מקבל אפשרויות, framework שמאפשר לי לפתח ב-MVC, Model View Controller, ש-M-Model זה מאפשר לי לדבר עם הדייטאבייס, View מאפשר לי להציג נתונים בפני המשתמש, ו-Controller זו התוכנה הבסיסית, הפנימית, שעושה את כל החישובים הגדולים. אבל מה, איפה הדעה כאן? הדעה היא באיך אני מתקשר עם הבסיס הנתונים. המודל שלי הוא תמיד עם Active Record. Active Record זה סוג של ספרייה שבא עם Rails. ואם אני רוצה להציג את הנתונים ב-view שלי, אז אני בדרך כלל אשתמש ב-ERB, בסוג של טמפלייטים שעובדים יחד עם HTML ו-Ruby. ומה אם אני רוצה להשתמש משהו אחר? מה אם יש לי דעה אחרת ממה שיש ל-Ruby? או ממה שיש ל-Rails. אז היו כל מיני המפתחים של רובי שדווקא היו להם דעות אחרות, והם החליטו לפני כשנה, שנה וחצי, להקים משהו בשם MERB. MERB זה הקיצור של Mongrel ו-ERB, סוג של מנוע, סוג של שרת ל-Web ו-ERB, סוג של טמפלייטים, והם אמרו, אנחנו דווקא דוגלים לא בדעה קדומה, אלא באפשרויות. אנחנו נאפשר לכם להשתמש באיזה M ואיזה V שאתם רוצים, אם זה Active Record, אם זה משהו בשם Data Mapper, אם זה משהו בשם SQL, אם זה משהו אחר לגמרי, מותר לכם, ואנחנו מעודדים את זה. אנחנו דווקא מעודדים שתוכלו להחליף את כל החלקים של האפליקציות שלכם ושל הפריימוורק שלנו. ומרב הפך להיות להיט לא קטן בעצמו בעולם של רובי, והייתה לא קצת תחרות, לא מהתחרות בחצי שנה האחרונה בין הצוותים, עד שבאופן מפתיע במיוחד, בדצמבר או ינואר, הכריזו ששני הפרויקטים האלה יתאחדו בקרוב, שבחצי שנה הקרובה אנחנו נראה שגם מרב וגם ריילס יתאחדו לתוכנה אחת, לפריימוורק אחד. אבל מה, האם אולי נפסיד משהו? אני קצת סקפטי מזה, אבל נראה, נחיה ונראה. אנשים שמרב בעצם תורמים את האדישות שלהם או הפתיחות שלהם לאיך יתחברו לדייטאבייס ואיך יציגו את הנתונים, ואנשים של רובי דוגלים בזה שעדיין נוכל להוריד את התוכנה ולהתחיל לעבוד בה מיד, שלא נצטרך לקבל כל מיני החלטות ולכתוב קבצי קונפיגורציה רבים. מרב גם הרבה יותר מהיר, הרבה יותר יעיל מרובי און ריילס, ונצטרך לראות אם האיחוד הזה בין הפרויקטים יגרום לכך שאנחנו נראה הרבה פחות ביצועים במרב או הרבה יותר בריילס. ללא ספק, למפתחים ברובי ובווב, זאת תהיה שנה מאוד מעניינת, ונראה מה יקרה גם עם מרב וגם עם ריילס וגם עם פריימוורקס אחרים שעובדים בווב. זה הלוח הלבן של קריקטור.